בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז הסרטון היום הולך להיות סקירה של כמה מוצרים חדשים שקיבלתי לשולחן העבודה ולא הספקתי לצלם כי היה סגר והושפזתי בבית חולים כי חיידק טורף נכנס לי לגוף וחיכיתי וחיכיתי שיהיה לי קצת יותר אוויר לנשימה בשביל לעשות את הסרטון, למרות שעדיין אין לי אוויר, אבל אני קוטעת את הסרטון הזה בעריכה ומחברת את הכל כדי שלא תרגישו מה לעשות, כמה שקצת קשה לי לדבר כי החיידק פגע לי בריאות, אז קצת הנשימה עדיין לא בסדר. אז אני מאוד מקווה שבעריכות אני אוכל להסתיר את זה ושזה לא יפריע לכם לצפות בסרטונים שאני מכינה לכם היום. טוב, חפרתי מלא, אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. טוב, אז יש לי כמה מוצרים, אנחנו נתחיל עם המוצר הראשון. אני חושבת שהרבה מכירות אותו, הוא נקרא ראש חצאית לפי הצורה שלו, וזה ראש לדעתי פצצה, במיוחד לכל מי שחדשה בתחום. מה שעושים איתו בגדול זה אם גלש לכם הלק ג'ל ולא מרחתם את זה כמו שצריך, פשוט נכנסות עם הראש חצאית לכאן ומוציאות את מה שגלש. אז זה מאוד מאוד נוח לנקות מי שחדשה בתחום ולקבל פה את המקום שפעם לא היה את זה בראש אחר, ראש שיוף אחר, לקבל את זה ממש במיני, ובדיוק בדיוק הוא נכנס למקום שהוא מנקה את כל הצבע שגלש. אז זה הראש הראשון, אני מאוד ממליצה עליו, הוא חייב להיות על שולחן העבודה. אז זה המוצר הראשון. המוצר השני זה בעצם גלילי שיוף. קודם כל תראו איזה אריזה מהממת, שראיתי את האריזה כל כך כל כך התלהבתי, פשוט קומפקטי וקטן ונוח, ויש עוד שימוש שברגע שאתם מסיימות אז ניתן להשתמש בקופסה הקטנה הזאת והיפה לדברים אחרים על השולחן, כמו ראשי שיוף, הרבה מאוד דברים. עכשיו, מה מיוחד בראשי שיוף האלו? הראשי שיוף האלו הם נוט טוקסיד, הם לא רעילים, כי אתן מכירות את הגלילי שיוף הרגילים שאנחנו קונות שנים מכל מיני חברות ויצרנים, אבל הדבק שנמצא כאן ברגע שאנחנו משייפות הוא משתחרר והוא מאוד רעיל. אז זה לא, זה נו טוקסיד, זה לא רעיל. כמובן שיש דרכות שיוף, כמו שאתן יכולות לראות, יש את ה-120, 180, 240, יש אותם גם בזה, שהגלילי שיוף האלו אחרים קצת שונים, ויש את הירוקים שאני יודעת שיש הרבה בנות שמעולפות על הירוקים. גם הירוקים מגיעים 180, 150, 120. אתם יכולות לראות מה אני משתמשת, זה שלי על השולחן. אני עובדת עם הזברות של ה-150, ה-180, ואני עובדת עם הגלילים הירוקים של ה-180. פשוט גלילים נהדרים, קל לעבוד איתם. באמת, כאילו, אני מנקה איתם גם את הציפורן הטבעית, אני כבר פחות עובדת עם הראש אבן הוורוד בגלל הקורונה, שיוף לאפס הוא נהדר, פשוט תענוג של עבודה איתם. ותודו, הקופסה שרופה עליה. טוב, ג'ימי ג'ל, כולן מכירות את הבייסיק של הג'ימי ג'ל, אני אראה לכם בקבוק שלי, שהוא שקוף, זה בייס רבר, בייס גומי, בייס מדהים, גם לתיקון ציפורניים, גם למבנה אנטומי, שזה בעצם הבקבוק הזה. לייט אלגנט הוציאו עכשיו עוד צבעים מהסדרה הזאת, פשוט צבעים סוף הדרך. אני יודעת שאני אצטרך לעשות לכם סרטון על זה בנפרד, אבל לפחות ככה להראות לכם מה יתקבל. אז ככה, תראו איזה גוון מהמם, זה נטורל. תראו איזה חלבי, צבע מדהים. אם אתם אוהבות את הפאני בני, תשכחו מזה. זה צבע מושלם. הצבע הבא שהגיע, זה הצבע הוורוד הזה, הוא נקרא סופט פינק. כמו שיש לנו אותו בקופסאות, הם הוציאו אותו גם בג'ימי ג'ל. תראו איזה גוון מהמם. תראו איזה גוון מושלם. לציפורן טבעית, לציפורן בנויה, וזה בסך הכל בייס, אבל בייס שאפשר לעשות איתו הרבה מאוד דברים. אחריו יש את האידיל פינק, שגם כמו בקופסאות, הוא ורוד קצת יותר. בוא נגיד, אם אני צריכה להשוות לכם לדוגמה, כמו שיש הפקה מתקנת באקריל, אז זה ג'ל מתקן בגוון הזה, בגוון הוורוד, וה...
האחרון שהם הוציאו זה בעצם הבומר ווייט, שאפשר לעשות איתו את הבייבי בומר. תראו איזה לבן מהמם, בין חלבי לטיפקס, אבל הוא פשוט מושלם לבן. אני יכולה להגיד לכם, אני לא יודעת איך זה מצטייר בתמונות ובסרטון, אבל יש לו גוון בין חלבי לטיפקס, משהו ככה באמצע, הוא פשוט מהמם, והוא כן, בהחלט הוא מתאים לבייבי בומר. כל הסדרה הזאת, אני צריך לעשות לכם סרטון בנפרד, ולהראות לכם באמת איך עובדים איתם, ומה האפשרויות, כי זה אפשרויות שהן לא נגמרות. אז אני מבטיחה, אני אכין לכם סרטון על הג'ימי ג'ל, על כל הצבעים החדשים שקיבלתי מהחברה, ואני אעלה את זה לערוץ היוטיוב. והגענו לכל הבילדרים, ויצאו כמה דברים חדשים שלא הספקתי גם להתקן אתכם. אז כולכן מכירות את הסטפ 1 שאני עובדת איתו, ג'ל בילדר מאוד גמיש, מאוד נוח, יש אותו גם בקופסה קטנה למי שמעוניינת. אחריו בא נטורל פינק, שהוא ורוד בייבי כזה כמו הסופט, הוא עדין עדין, וגם הוא בא בקופסה קטנה למי שלא מעוניינת לקנות קופסה גדולה. אחריו בא פינק של הסטפ 1, גם בקופסה קטנה, והוא קצת יותר ורוד מהסופט. והאחרון שיש בסדרה של הוורוד של סטפ 1, האידיל פינק, והוא כמו באפקות אקריל, בגוון מתקן. אז יש אותו גם בקטן וגם בגדול. גם בסדרה של האקסטרים יש את השקוף ויש את הסופט פינק, למי שמעוניינת, או שקוף או את הסופט פינק, זה אותו דבר מהסדרה של האקסטרים. זה משהו מדהים, די חדש בחברה, הנטורל טיפ. תקשיבו, אני כשאני פתחתי את זה, הייתי פשוט עמומה מהגוון, לא ראיתי גוון כזה. תראו איזה גוון מהמם, גוון חלבי משגע, שזה לא יבלבל אתכם. יש את הנטורל פייבר, הוא גם גוון מהמם, אבל יש הבדל, אני לא יודעת אם רואים את זה בסרטון, אבל יש הבדל טיפה, זה טיפה יותר בהיר ממנו, והם פשוט גוונים מהממים. אתם רואים פה, זה ממש נטורל, פשוט גוון מהמם. יש גם את האידיל ווייט, האידיל ווייט זה לבן טיפקס טיפקס טיפקס, למי שלא רוצה קופסה גדולה, שזה רעיון מדהים לשים את זה בקופסה קטנה, ועושה איתו רק פרנשים, אז כן, בהחלט מספיק לקנות את הקופסה הקטנה ולא את הגדולה. אז אלו המוצרים שבעצם הגיעו אליי, אני מאוד מקווה שנהניתם בסרטון. אני מבטיחה לעשות לכם סרטון גם על הג'לים של הבילטרים, גם על הנטורל פייבר, גם על הנטורל טיפ, על מנת שתוכלו לראות איך זה נראה על הציפורניים או על טיפסים. אני אראה איך אני מפנה את הזמן ומראה לכם את זה, כמובן גם על הג'ימי ג'ל. אז אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, וכמו תמיד נתראה בסרטונים הבאים.